יש במוזיאום הארץ, נדמה לי, תערוכה על גימנסיה הרצליה. אז היה שם איזה עניין, ודודתי עודדה הייתה שם, וסיפרו שם שמשה שרת, כשהוא התגייס לצבא הטורקי, הוא היה בחייל בצבא הטורקי, הוא לימד את השיר הזה בצבא הטורקי, והטורקים היו שרים את זה מרש, ושרים עיר הוא עיר, עיר, עיר. אני לא יודעת מה זה אומר בטורקית, אבל זהו זה. שיר ידי, ביידיש. אימר וי, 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 אימר גי, גומה. אז מה שהודעתי לכם זה גם שיר טורקי, מרש טורקי של הצבא העות'מאני. וזאת עמל, ביטה של נתיבה, למי שלא יודע.